מאי שם מנסה לשמור על וויליאמפי שבורח, לא נכנס שם אל תוך שון ג'יימס ועושה נקודות ראשונות. הנה גם ידע ליפול, מעביר אותו לפניני, מנסה להיכנס שם, מוריד אותו לפישר, מוצא את עצמו חופשי לקרסל. יכולת החדירה של קיצון, שולח אותו לפניני, מחליט להיכנס, שוב מכניס כדור לפישר, יש לו נקודות, גם עבירה. מכבי פותחת בטירוף, תראה כל סער רגליים. לא ראית את זה במשחק מספר 1, אה? לא. זה פלייאוף, הלו, אתה במינוס 1, אתה במינוס 2, זה כבר סיטואציה. לסמה עם כדור חוזר, מוציא אותו לאיצון, זריקה חופשית לשלון, ועכשיו זה נכנס לו. מה, מכבי יש להם גרין לייט לזרוק שלשות בכל סיטואציה? בני השרון לא יכולה להרשות לעצמה, גם לא לקחת בעבירות קבוצתיות. עדיין איצון, רואה מולו את שון ג'יימס, מכניס אותו ללסמה, יש שם מיסמאץ' על רייס, והוא לא עושה את זה יפה, ומשיג עליו נקודות. רואה מולו את קלנסי, זה הולך לפניני. מחליט להיכנס עם לזמה, בואה יפה, פעולה יפה של פניני עכשיו. חדירה שלישית שלו במשחק, מכבי תל אביב, כאן. כאן, ואולי הוא לא ראה אתמול את מכבי חיפה עם נתניה, שחיפה חזרו מ-17 בנתניה. חלילה להדליק, אבל אתה יודע, אפשר להגיד שלא היה פה כלום. אנדרסון בינתיים זריקה מרחוק והכדור הזה נכנס. נכנס לשלוש, ואנחנו בשמונה. שלוש, כאילו, אתה יודע, אני חושב שזה משחק של 30 הפרש. הוא לא זוכר שבני השרון כבר חזרו מ-18. ניאבסקי עכשיו מרחוק והכדור שלו נכנס. 21-12. הבן אדם בטירוף יש ניאבסקי, אתה רוצה? זהו טאקר, שני כחולים מול טאקר, מסובב שם את אנדרסון ולזמה חוסם אותו נקי, ומכבי עכשיו רצה קדימה. ויזניאבסקי לפניני, אף אחד לא מגיע אליו, ופניני עם השלשה. איזה קצב יש במשחק הזה, איזה קצב. ומכבי שלוש התקפות אחרונות, נכנס במכבי. קלנסי עכשיו עם לימונד, פניני מגיע כדי לחסום אותו, מקבל. עולה שם לזריקה יניב גרין לכדור חוזר, משיג את שתי הנקודות שלו. ומכיוון ששון ג'יימס בא לחסום חוזרי, בעיקר פתיחתו, כעס גדול מאוד על בלוטנטל על הזריקה. מה, הוא רק נכנס, לוקח פנימה כדי לקחת את הריבה, בנוסף הוא מבקש מהשחקן להספיק אותו בשביל רון סטיל, רוצה להכניס אותו יותר לעניינים. תודה, בינתיים אלן אנדרסון זה להכניס את עצמו לעניינים, אנדרסון עם חמש של בצורת של בני השרון. נכון, אנחנו רואים את זה. וראינו את פסק הזמן של פיני, פנימה כדי לקבל אותו, אבל זה הולך לפניני, שנכנס חלק ויפה, ומכבי ביתרון הגבוה ביותר שהיה להם אותו לארז כץ. בלו, מכבי עוברים לאישית, כץ מסירה רעה מאוד. נקודות, שון ג'יימס מקבל את זה. נאבד את זה לדורון פרקינס, הולך עם זה עד הסוף, עם עוד שתיים ומכבי מועמד, נשאר בליין, שון ג'יימס יורד. בן שכבר יצא, ועכשיו הוא חוזר עוד פעם לפורמט של שני גבוהים. זאת אומרת, לא ראינו עוד סיטואציה שקאץ עושה קרקאץ. מקבל את הכדור, ארז קאץ איתו. מגיע לגרין, נכנס לו, יניב גרין, שנייה אחת לסיום ההתקפה. להרצליה. 41-26. רון סטיל בכל סיטואציה היא מדורגת בצד השני. אנדרסון עכשיו עובר את טאקר, פוגש את קלנסי ועושה עליו נקודות. קלנסי נזהר שם לא לעשות עבירה. מה היכולת שלו באחד על אחד שהוא מפני שניות? פניני יוצא אליו, שלוש שניות, שתי שניות, יצחקי, פניני לוקח לו את הכדור נקי. בהרצליה על פני השרון, יצחקי לבן רייס, מחליט להיכנס, נחסם שם טוב על ידי לזמה. ויישר רוצה שיקחו עוד טיימאוט בגללו. סטיל מוציא את הכדור, מנסה שם לקחת את הכדור, ולאפמה חופשי, ולאפמה מדייק, ומכבי ב-20 הפרש עכשיו. לוטנטל, לאפמה חופשי, לאפמה מדייק. בבקשה. גיא פניני, אנדרסון, משיג את הנקודות. ועשה פלש פנימה. פניני מקבל מבט מקוקי בלצ'ר, מהלך מתוכנן, למרות שהוא נעשה בפחות מ-8 שניות. עוד פעם, הנה, פניני עם הגב לסל, מסתכל פנימה, חידוך של אנדרסון. בכלל מכבי בליגה הישראלית ניסו גם באירופה, כי לא היה להם משחק גב לסל של ביגמנים, אז הם הלכו למשחק גב לסל של גרדים, כי גם איצון וגם אנדרסון הם שחקנים. שון אנדרסון, יהיה זמן להתקפה הזו של מכבי תל אביב. וויזניאבסקי לשלושה, וזה נכנס.
ומכבי תל אביב רוצים לעבור אל גיל ברק ששידר הערב את המשחק בין יוקנעם לטבעון. הוא רוצה לסכן להרצליה. מכבי תל אביב מתחת לסל, זהו לבמה, ומכבי עם הנקודות הראשונות שלה ברבע הזה. הקריצה למשחק קריצה, לא רק אתה יודע פסברקים ששקיעה. איצון ממהר, יש לו את פניני, גם את בלוטנטל שמגיע, ובלוטנטל שתי נקודות. בלוטנטל רץ בין המעגלים יפה מאוד, איצון הוליך את הפסברק, מכבי חקי נחסם שם על ידי צ'ק איצון, יצחק עם בקניאבסקי עכשיו עם בלוטנטל. איצון, נכנס לו. יניב גרין חוסד חסימה. צ'ק איצון עכשיו להתקפה. מעביר אותו ליניב גרין, תנועה יפה של יניב, מגיע לשבע נקודות. יופי של תנועה, כל הספסל של מכבי ככה על הרגליים, ממש משתתף בהגנה. בינתיים פניני לצ'ה קיצון, שתי נקודות, זה גם עבירה. עבירה רביעית, דן שמיר בבעיה גדולה כרגע. דורון פרקינס חוזר במכבי. הנה אנדרסון מעביר אותו לפרקינס. שבע שניות לזרוק, אנדרסון מדייק לשתיים. שוב, מכבי באותה צורת משחק, המון יכולים. משחק עם משחרר זריקה, קלנסי עודף את זה. אופסייד. איצון עד הסוף, פעימה נקודה. טוב, מגרבש. בלודנטל. לא מגיע ליניב גרין. יכל למסור את הכדור דיוויד בלי החדירה הזאת. יניב עשה פסום. נשיג את הנקודות שלו על קלנסי. בוא נדבר קצת ארז על טוב בו. כן, וישניבסקי מסר את הכדור וחתך לפקד לגמרי. דן שמיר לא עושה חילופים, בעצם משאיר את ההרכב הזה. וההרכב הזה פשוט נפח לו. אנדרסון מרים שם את פישר לעוד שתיים. שחקנים, משחק מאוד יפה.